דבר. זאת אומרת, ברגע שהוא, שדיברנו בהתחלה על אושר תלוי, תלותיות רגשית. לא, אושר תלוי. אוקיי. לא תלותיות רגשית. זאת אומרת, אושר תלוי בסיבה. אושר שלך תלוי בסיבה. זאת אומרת, האושר שלך יכול להיות תלוי בכלב, יכול להיות תלוי בזוגיות, בכסף, בקריירה, במה שאתה לא רוצה, כאילו, כל דבר שהוא חיצוני, זה אושר תלוי. אין דבר שהוא, שאם נגיד אתה, כל דבר שאתה חושב שהוא טוב. כן, אתה אוהב ללכת לים ופתאום אתה הולך עובר לגור בירושלים, יכול להיות שאתה תהיה מבואס. תזכור שמצד האמת גם הבריאות שלך זה אושר תלוי. גם הבריאות? הכל. אז גם עצם זה שאתה כביכול זורם ואתה ממשיך את החיים ואתה לוקח כלב נגיד, או שאתה נכנס לזוגיות, שזה לא סותר אחד את השני. אוקיי. עדיין אתה צריך לזכור שתחושת הטוב שאתה חווה בתוך העוצמה של תחושת הטוב. זאת אומרת, בתחושת הטוב יש לזה עוצמה רגשית מאוד גבוהה. קטע הוא שלזכור זה לא מספיק טוב. להבין. אם אתה צריך לזכור, אתה עדיין מתאמץ. ברגע שאתה מבין, אז אתה צריך להיות שם, אתה צריך להיות שם. כן. כמו שאתה לא צריך לזכור שאתה קיים. בפורמלי, למרות שהרבה פעמים אנשים צובדים לעצמם כדי לדעת אם הם קיימים, ואומרים, אני ער, אני ישן, צריך לבדוק אם הוא קיים. לא, ההבנה שבעצם, ההבנה הזאת היא מתנה. ההבנה עצמה. אם נפל לך הסימון, וזה נכנס לך לתוך השכל, אין לך... לא נפל הסימון לגמרי. לא, לגמרי. לא, לגמרי. לא, אם הוא לא לקח את זה קשה, אז יש פה... לא, אני אמרתי לעצמי כאילו מראש, וואלה, איך כאילו כיף לי איתו וסבבה ונעים לי איתו, ושבא בן אדם, פשוט אמרתי לו, רק תגיד לי איך קוראים לכלב, הוא אמר לי איך קוראים לכלב, כך. אוקיי, בואו נדבר על ימי הולדת. אין לי יום הולדת. אז מה שקורה, אחד הדברים הכי נחמדים באליסה, ידידתנו, בהרשכה בארץ הפלאות, למרות שהיא לא קלטה, כי גם פה זה ארץ הפלאות. איך מתחיל אליסה? אליסה מתחיל, סתם בסרט המצויר שלו מתחיל, שהמורה שלו אומרת לה, מה את מתעסקת בשטויות? מה אני מתעסקת בשטויות? כי אומרת לה, תראי, זה משעמם אותי הספר הזה, משעמם אותי, אין בזה תמונות, אין בזה זה. אומרת לה, אליסה, לא בכל דבר יש תמונות. זה בעצם אנלוגיה לבן אדם, שהחיים משעממים, כי אתה יודע, מה יש פה? כאילו, מה עושים פה? מה העניין? שים, ככה, ככה, כאילו, מה... כאילו הכל מת כזה, כאילו אין פה איזה... זה בסדר, נו, אז תלך לפה, תלך לשם, כאילו, אבל מה קורה כאן? כאילו, איפה ההתעוררות? ואז המורה שלו אומרת, למה נד שטויות? אז אליסה פתאום נופל לה, שימה אומרת, שטויות? זה מה שאני רוצה. אומרת, בעולם שלי יהיה רק שטויות. ואם יהיה רק שטויות, זה מילה אתה מבטיח. היא אומרת, כל מה שהוא כן יהיה לו, כל מה שהוא לא יהיה כן. הבעלי חיים ידברו, הכל הפוך יהיה. זה מגניב, למרות שמצד האמת, גם אם הכל הפוך, זה גם כן משעמם, כי מה זה משנה? זה הפוך, אז תחשוב שעכשיו בעולם הכל היה הפוך. אז זה היה מגניב קצת, אבל אחר כך זה היה משעמם עוד פעם. אז מה מעניין? מה מעניין? מעניין כשזה בו זמנית גם וגם. למה ולמה ולמה? מה הסיבה? מה ההבדל? כי אתה יכול להגיד לא, אבל גם אם הכל זמנית גם וגם, זה גם כן בסוף משעמם. לא, יש הבדל. כי אם נגיד בעולם שלנו, לדוגמה, נגיד שבן אדם אומר, משעמם לי להיות בן אדם, אני רוצה להיות בעל חיים, אוקיי? עכשיו נגיד שיהיה בעל חיים, זה הפוך, אבל זה גם משעמם אותו, הוא יגיד, טוב, אז אני רוצה להיות בן אדם. אתה רוצה להיות עשיר, אתה תהיה עשיר, תרצה להיות עני, תהיה עני, תרצה את עשיר, זה לא משנה, כאילו, תמיד תחפש את ההפך. עכשיו, אם אתה מגיע לקצה, אתה תמיד רוצה את ההפך. נגיד המלכים, הם היו תמיד מתחפשים לאנשים עניים, לראות איך זה להיות עני. כי אתה תמיד רוצה לחוות את הצד השני, כי לדעת מה יש בצד השני. ובסופו של דבר הכל משעמם. הדבר היחיד שהוא לא משעמם זה הדבר שאתה לא מבין אותו. נגיד קסמים, מה הדבר הכי יפה בעולם? קסמים, למה קסם זה כל כך יפה? כי אתה לא מבין אותו. ניסים. נכון, ניסים, קסם ונס אותו דבר. אבל מתי זה מתחיל לשעמם אותך הקסם? כאשר אתה כבר כאילו מבין אותו. כשאתה מבין אותו, הוא כבר לא מעניין אותו, הוא כבר לא מרגש אותך יותר. אבל יש קסם אחד שהוא לעולם לא נגמר, זה הקסם של המציאות. עכשיו, לאחרונה היה את המופע של ה... ואחר כך אנחנו צריכים לחזור, להסביר על אליסה, על נושא ימי הולדת. התחלנו משם הרי.
לאחרונה ראית הנושא של הזיק... בשמיים את המטאורים. נכון. כן. עכשיו, אנשים הם מומללים. למה הם מומללים? כאילו, למה... אני נגיד שאני רואה בן אדם שמח, אני מרחם עליו. כשאני רואה בן אדם עצוב, אני שמח בשבילו. למה? אני אומר, אם הוא עצוב, אולי הוא יקבל שכל להבין שהכל טוב. אם הוא שמח, אני מרחם עליו. למה? כי אני אומר, תראה איזה מסכן הוא שהוא צריך סיבה כדי להיות שמח. כאילו, הוא כל כך מסכן, כאילו, העולם כל כך טוב, למה אתה צריך סיבה כדי להיות שמח? כאילו, למה? עכשיו, נגיד, הנושא הזה, נגיד, של המטאורים. אנשים, נגיד, התלהבו, מטאורים, מטאורים, מטאורים. עכשיו, מה הם בעצם מתלהבים? מתלהבים איזה מופע זיקוקי דינור. כאילו, אתה עושה זיקוקי דינור יותר גדול. כאילו, מה מלהיב אותם פה? אבל מצד האמת, העולם שלנו, אם בן אדם מתבונן, הוא הרבה יותר יפה מכל דבר שהיה פעם, מכל דבר שהיה פעם ראית. עכשיו, קודם כל זה נכון. גם ברמה הפשוטה, זאת אומרת, אם נגיד תיקח טיפת מים אחת ותיקח את המיקרוסקופ ותסתכל עליה לעומק, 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 אתה תראה דברים יותר מדהימים מאשר, מאשר מופע קסמים בשמיים. זה קודם כל כעיקרון, נכון או לא נכון? טיפת מים תיקח, תסתכל על האטום של איך הם זזים, על האלקטרונים, איך זה נעלם, איך זה בא, איך זה פה, שם, זה הרבה יותר יפהפה מאשר הזיקוקים בשמיים. אבל גם זה בסוף משעמם, גם זה אפילו משעמם. למה? כי כל דבר שאתה יכול להבין אותו בשכל שלך, הוא סופי, הוא ישעמם אותך. אתה מבין אותו וזהו. אבל יש דבר אחד שהוא אין סופי, ההבנה של הדבר והיפוכו. ברגע שזה דבר והיפוכו, אתה לא יכול, אתה גם מבין את זה וגם לא מבין את זה בו זמנית. לכן זה אף פעם לא משעמם. זאת אומרת, המופע קסמים הגדול ביותר זה הדבר והיפוכו. שאתה גם מבין את זה ברמה כלשהי, אבל אתה גם לא באמת מבין את זה. אם היית מבין את זה בשלמות, זאת אומרת, מה המזל שלך זה שאתה טיפש. כי אם היית חכם מוחלט והיית מבין את האחדות באופן מוחלט, זה גם לא כבר לא מעניין. עכשיו, בגלל שיש לנו גם את הטיפשות שלא מבינה את האחדות וגם את האחדות, לכן נוצר העניין. כי אתה גם קצת מבין וגם לא מבין עד הסוף. זה הרעיון. לכן, גם אליסה, שהיא חשבה כל דבר יהיה ההפך, אז בהתחלה זה עניין אותה, אבל אחר כך כאילו זה עוד פעם הופך להיות משעם. עכשיו, בכל מקרה, מה שקורה אצל אליסה באחת מההרפתקאות שלה, שזה, האמת, זה נושא שיחה בפני עצמו, אליסה הזאת, אבל מה שקורה שמה, שהיא פתאום מגיעה לאיזה מסיבת יום הולדת, לאיזה מסיבה. ואז היא שואלת, מה חוגגים פה? אז אומרים לה, אנחנו חוגגים היום מסיבת אין יום הולדת. זאת אומרת, מה זאת אומרת מסיבת אין יום הולדת? אומרים לה, תראי, בן אדם, יש לו יום אחד שהוא נולד. בן אדם יש לו יום אחד שהוא נולד. ואז מה חוגגים? ואז מה? ואז יש לו יום הולדת. אבל אנחנו חוגגים אין יום הולדת. ואז הוא אומר לה, את יודעת, היום יש לי אין יום הולדת. ואני חוגג את זה, ואז הוא אומר, גם אני יש לי אין יום הולדת. ואז היא אומרת, וואלה, גם לי יש אין יום הולדת. הוא אומר, וואלה, איזה עולם קטן, תראי, לכולנו יש שם אין יום הולדת. עכשיו, מה העניין של ימי הולדת? מה העניין של ימי הולדת? ימי הולדת זה אחד מהביטויים של האומללות של בני האדם בעולם. בני אדם אומללים, הם לא נהנים מהחיים. קודם כל, מתחילים מזה, לא נהנים מהחיים. למה לא נהנים? כי לא מבינים למה אני חי, לא מבין למה הוא חי, אז הוא לא נהנה. עכשיו, בגלל שהוא לא נהנה מהחיים, אז הוא צריך להמציא סיבה מה המשמעות של החיים, כי הוא לא נהנה, לא טוב לו. צריך למצוא איזה משהו בעל משמעות. אז מה הוא ימציא? מה הוא יגיד שהמשמעות של החיים? החיים. למה אתה חי? כדי לחיות. אוקיי. כאילו, למה אתה סובל? כדי לסבול. כאילו, טיפש. מישהו לאחרונה שאל אותי, מה תכלית החיים? אמרתי לו, לסבול. אמר לי, מה זאת אומרת? אמרתי לו, עובדה שכולם סובלים כי הם רוצים לחיות. אם אנשים לא רוצים לחיות, הם מתאבדים ולא סובלים. זאת אומרת, שמה הסיבה שאתה, מה המטרה של לשמה אתה חי? כדי שתסבול, כי אם לא היית רוצה לחיות, היית סובל. למרות שגם אחר כך אתה תסבול, כי אתה, עצם הקיום הוא הסבל, זה לא קשור אם אתה חי עם גוף או בלי גוף. על העיקרון, זאת אומרת, לא משנה אם אתה עם גוף או בלי גוף, עצם זה שאתה קיים לסיבת הסבל. אבל כעיקרון, אנשים הפכו את החיים למשמעות. עכשיו, ברגע שילד נולד, עכשיו, מה עושים? בן אדם אומר, אני רוצה להביא ילדים בעולם, עושה טיפולי פוריות, ולהביא ילדים. זאת אומרת, למה הוא רוצה ליצור חיים? שזה גם כן סוג, בפרספקטיבה של זה סוג של שטות. הרי אתה יוצר משהו שאתה יודע שהוא הולך להיעלם. אתה כאילו יוצר משהו שמראש אתה יודע שהוא הולך להיעלם. כאילו, מה אתה כל כך אובססיבי להשיג דבר שאתה יודע שלוקחים לך אותו? כאילו, מה, זה לא רציונלי, כאילו. אבל בכל מקרה, אנשים כאילו עושים אישו מאוד רציני סביב החיים, עוד פעם, כי הם לא מבינים מה טוב בחיים, אז הם צריכים להגיד שהחיים עצמם, כאילו זה ה... אז ברגע שהילד נולד, זה קודם כל הישג גדול, הבאנו עוד חיים לעולם, מה הבאת עוד חיים לעולם? גרמת לו עוד מישהו למות.
למרות שצריך לזכור, כי מהצד השני של החיים יש את המוות. עכשיו מאוד יכול להיות שכשמישהו נמאס לו שם לחיות, אז הוא מתאבד ונולד. תבין? וכאילו כמו שפה נזכור, כי מהצד השני של החיים יש את המוות. עכשיו מאוד יכול להיות שכשמישהו נמאס לו שם לחיות, אז הוא מתאבד ונולד. תבין? וכאילו כמו שפה נגיד אומרים, וואלה הוא התאבד, יכול להיות שם כשמישהו מחליט לחזור לפה, אז הוא וואלה הוא בחר להתאבד. וזה בדיוק הפוך, זאת אומרת כשמישהו פה מת, אז הוא וואלה מישהו שם נולד. זאת אומרת וואלה תראה וואלה עוד אחד יצטרף אלינו. יש לנו פה כאילו חיים ומוות, זה כאילו תמיד חיים ומוות, חיים ומוות. עכשיו תחשוב שהישויות, פה יש ישויות עם גוף ויש ישויות גם בלי גוף. בוא נלך על ההסבר הזה. זה כבר הסבר, כאילו, אתה יודע, כמו שגלגול נשמות או משהו כזה? לא, זה לא גלגול נשמות. בוא תסתכל, עזוב, נניח שאין גלגול נשמות, בוא תסתכל על מציאות שיש בתוכה חיים ומוות. עכשיו, שניהם, מצד האמת, שניהם שווי כוחות. מי החליט שחיים יותר טוב ומוות? מי החליט את זה? מי החליט את זה? כאילו, כל הדברים בעולם, יש להם התחלה וסוף. נגיד, עונות השנה, יש לך קיץ וחורף, כל אחד זה, מי החליט מה יותר טוב? אתה יכול להגיד, המוות של הקיץ זה החורף. המוות של החורף זה הקיץ. מי מחליט על מה יותר טוב? מי מחליט? לא, בסדר. אני חושבת לנסות להסביר לו בפשטות יותר. יש את החיים, אוקיי? עד שאתה מת, אתה עם תודעה. כשהגוף מת, חוזר לאדמה, נשארת התודעה של האדם, אוקיי? אם אני טועה במה שהסברת, אז תגיד לי. עכשיו, התודעה הזאת שהיא נשארת בלי גוף, היא תחזור לגוף. וכשהיא כתודעה ומחליטה לחזור לגוף, לגוף של תינוק, כי התודעה לא נעלמת, הידיעה שהייתה לבן אדם, אז הם אומרים שם בתור אישויות בלי גוף שאולי הוא יתאבד. זאת הכוונה שלו, שיתאבד. הבנת? בוא אני אגיד לך משהו פשוט, לדבר נגיד לנושא של חיים אחר המוות, בסדר? אתה יודע שאתה קיים? כן. אבל אתה יודע שאתה קיים. עכשיו, יש שתי אפשרויות. או שהתודעה לא חלק מהגוף שלך, או שהיא חלק מהגוף שלך. יש עוד אפשרות? לא. עכשיו, אם היא לא חלק מהגוף שלך, זאת אומרת שנגיד נחתוך האצבע, אתה עדיין יודע שאתה קיים. כן. אז אם נחתוך אתה יודע שאתה קיים. כן. אז אם נחתוך זה, אז גם אם ניקח את הגוף, אתה יודע שאתה קיים. כי אם התודעה היא לא חלק מהגוף, אז לא משנה אם יש גוף, הגוף היא קיימת. נכון? נכון. עכשיו, בוא נניח על הצד השני. בוא נניח שהתודעה היא כן חלק מהגוף. נגיד, לא, אין תודעה עצמאית. התודעה זה המוח. לא, נניח, בוא נניח על הצד ההפוך. הרי אם נגיד שהתודעה היא מחוץ לגוף, היא לא קשורה לחומר. התודעה היא לא מחוברת לחומר. או שהיא מחוברת לחומר או שהיא לא מחוברת לחומר. כאילו, או שקיומה תלוי בקיומו של החומר או שלא. אם קיומה של הישות שלך שאומרת אני לא תלוי בחומר, אוקיי? אז ממילא מצד ההיגיון, יכול להיות שכשהחומר נעלה, משתנה היא נעלמת. אבל בהיגיון, זאת אומרת, למה שהחומר ישתנה, למה שהיא תעלם? כאילו, מאיזה סיבה? זאת אומרת, הרי היא לא תלויה בקיומו של החומר. בהנחה שהיא לא תלויה בקיומו של החומר, אז למה ניקח לך את הגוף? עדיין אתה תהיה קיים בלי גוף. אוקיי? אבל בוא נניח לצורך העניין שאין תודעה מחוץ לגוף, שיש רק חומר. מה שלא רואים לא קיים. בסדר? יש רק חומר. עכשיו, מה זה בעצם אומר? שהתודעה היא מלובשת בחומר, זאת אומרת שלחומר יש ישות, זאת אומרת שהחומר עצמו יש לו תודעה. אז גם לשולחן יש תודעה. אז קודם כל נכון, זה אומר שגם לשולחן יש תודעה. למרות שאז אתה צריך לשאול, רגע, אם יש תודעה לחומר, אז לאיזה אטום במוח יש תודעה? נגיד שאתה אומר שהתודעה היא החומר. אז רגע, אם נגיד המוח שלי היה בגודל אחר, אז הייתה לי תודעה אחרת? אז מה, הרי זה רק הבדל בכמות האטומים. אז כאילו מה, איזה אטום מתוך כל האטומים אומר את המילה אני? בכל אטום יש תודעה משלו. אז מה, יש כמה אני? אין לו שום חלק בתודעה. שנייה רגע, לא, אבל הנושא פשוט, אני לא רוצה כזה, אבל הנושא פשוט שגם אם התודעה היא מולבשת על החומר, גם אז זה אומר שגם אם החומר ישנה את הצורה שלו, עדיין תישאר התודעה. זאת אומרת, גם אם נגיד שהתודעה היא לא נפרדת מהחומר, אלא היא ארד קודד מוטבעת על החומר, אז זה אומר שכשהחומר ישן את התשואה שלו, עדיין תישאר תודעה, כי התודעה היא חלק מהחומר. עכשיו, אתה יכול להגיד שחומר, נגיד, שתודעה, נגיד ניקח גוף של בן אדם, נחתוך אותו לחתיכות, בסדר? הוא לא יכול לדבר, לא יכול לזה, אבל אתה יכול להגיד, עדיין התודעה קיימת, אלא מה, שהיא לא יכולה לבטא את עצמה כי החומר שלה מוגבל, נגיד. בכל מקרה, מה שאני בא להגיד שהתודעה היא ישות שהיא לא יכולה להיעלם, כמו שחומר לא יכול להיעלם. את
אתה יכול לשנות את הצורה, אתה לא יכול להעלים אותו. אין אפשרות להעלים אותו. גם אם ממש תרצה, גם בתוך חור שחור מה שנקרא, בחלל, גם שם זה לא נעלם. למרות שאמרו נעלם, זה לא נעלם. אתה לא יכול לראות את זה. אתה לא יכול להגדיר את זה, אבל זה גם לא נעלם. עדיין יש שם משהו. יש תופעה שנקראת חורים שחורים, שהם כאילו בולעים אנרגיה ולא פולטים אותה. אבל הם לא באמת בולעים אנרגיה. ביחס ליכולת שלך למדוד אנרגיה, הם בולעים את האנרגיה. אבל מצד האמת, הרי משהו לא יכול להיות שחור שחור לפני ואחרי אין בו שום שינוי. בטוח שיש שם איזה שינוי כלשהו. זאת אומרת, אתה לא יכול לחוות את זה, אתה לא יכול לנוע יותר מהאור, ואז להיכנס לתוך החור השחור ולראות מה קיים שם. אבל בכל מקרה ראינו ששום דבר לא יכול להיעלם. כאילו, אתה לא יכול להיעלם חומר, אתה לא יכול להיעלם תודעה. עכשיו, אבל גם בלי להיכנס לנושא הזה, מה שזה בעצם אומר שהתודעה שלך קיימת לנצח. יכול להיות שאתה מאבד את הזיכרון, יכול להיות ככה, יכול להיות ככה, אבל קיימת לנצח, כי היא קיימת. היא לא יכולה לא להיות קיימת. משהו שהוא קיים, אתה יכול רק להחליף לו צורות, אתה לא יכול להעלים אותו. אין אפשרות להעלים אותך, אתה לא יכול. כמו שהמציאות לא יכולה להיעלם. אתה יכול לשנות אותה, אתה יכול להעלים את המקום, אתה יכול להעלים את הזמן, אבל המציאות תהיה קיימת. כאילו, יהיה משהו. בעצם זה אומר שהמוות לא קיים. נכון, מוות לא קיים. יש שינוי צורה. לצורך העניין, כן קיים מוות. תסתכל, אתה רואה? יש עכשיו אליעד, עכשיו יש אליעד חדש, כי עכשיו שיניתי צורה. זה משנה צורות. איך אתה מקשר את התודעה לעין, והאם החורים השחורים זה לא כמו העין בעצם, מטאפורה למה שאיננו. וגם החיבור של תודעה לעין, או ששם גם לא קשור תודעה בעצם. בוא נתחיל בנושא של החורים השחורים. בעולם יש תהליך ראשון, שהוא החיבור של היש לעין. החיבור של היש של הנפרדות לבין האין של האחדות. זה התהליך הראשון. כל התהליכים הם קיימים בתוך התהליך הזה. עכשיו, התהליך הזה בא לידי ביטוי בהרבה תהליכים. והתהליך של החורים השחורים בחלל, כאילו, כי אנרגיה היא תמיד שומרת על עצמה, כאילו אנרגיה רק יכולה להחליף צורה. אבל בחור השחור היא מעלימה, היא נעלמת. זה בעצם ביטוי של היש שנעלם בתוך האין. אוקיי, זאת אומרת, התהליך של אנרגיה שנעלמת בתוך אור שחור הוא ביטוי של יש שנעלם. כי זה לא הגיוני, כי הרי, תבין, כאילו, עכשיו, אבל, גם חור שחור הוא משהו, כי גם הוא תופס מקום. נכון. נכון שהוא לא תופס לך אנרגיה, נגיד שהוא לא תופס אנרגיה. כל דבר שיש לו הגדרה הוא משהו. כל דבר שישנו הוא משהו, כל דבר, המקום עצמו הוא משהו, חור שחור נמצא בתוך מקום, אז גם הוא משהו, המקום עצמו הוא משהו, גם אם לא יהיה חור שחור, גם יהיה ריק. גם אם פתאום הכל ייעלם ולא יהיה חורים שחורים ולא יהיה כלום. יהיה מקום ריק, יהיה מקום חסר אנרגיה. עדיין גם המקום הוא משהו. עכשיו, ולכן, אם אתה תעשה את האנלוגיה יותר מזה, אז גם את המקום כולו אתה יכול להטביע, להעלים אותו בתוך האם, בתוך מה שהיה לפני הזה. עכשיו, לגבי התודעה, איך זה קשור לתודעה? התודעה זה כאילו סוג של עוד פעם אינטראקציה, כי אתה כאילו יכול להגיד, הגוף, מי מנהל את הגוף? התודעה. התודעה כאילו מנהלת את מנהלת את הגוף, אז אתה כאילו יכול להגיד, האם הוא מנהל את היש. מה זאת אומרת? בואו ניקח דוגמה, אה? האם הוא התודעה של היש. כן, בפרספקטיבה מסוימת. כאילו, מה הגוף של אלוהים? לאלוהים יש גוף ויש לו דמות הגוף. מה הגוף שלו? העולם. זה הכלום. זה הגוף שלו, זה לא הוא, זה הגוף שלו. הכלום בעצם כביכול מנהל את הכל. נכון, למה? כי מה הגדרתו של הכלום? הכלום לדוגמה הוא הסיבה הראשונה. הסיבה הראשונה היא כלום. היא חסרה, אין לפניה כלום. זאת אומרת שהסיבה של הסיבה הראשונה זה כלום. בכל, הראינו שהכוח שמניע את הכל הוא חייב להיות מחוץ להכל. כן. והכל זה מה שישנו. אז מה נמצא מחוץ לכל מה שישנו? מה שאיננו. אבל לפני מה שאיננו כן גם היה יש, כי אחרת זה אין סופי. לפני מה ש... עד שמבינים שיש ואין זה תמיד לא, היה נצחי אבל זה מנים. עדיין, אז ברגע שמבינים שהיש ואין הם אחד, אז נוצר לנו עוד פעם יש ואין. יש לנו יש נפרדות ויש לנו אין אחדות, בסדר? כאילו מלא דברים ואין, אחד, נפרדות ואחדות. עכשיו הבנו שזה אחד, אבל בזה עצמו יצרנו עוד פעם נפרדות ואחדות. כי מה אמרנו? אמרנו שהיש והאין המחוברים זה אחדות, והיש והאין נפרדים זה נפרדות. זה תמיד יהיה, כל דבר שלא נגדיר אותו הוא תמיד יהיה, גם שאנחנו רואים שהכל אחד, שהנפרדות והאחדות זה אחד, עדיין עשינו נפרדות.
לא משנה, עדיין עשינו נפרדות. מצד האמת, תמיד אנחנו עושים נפרדות. כל הגדרה של דבר, כשאמרנו שיש ואין הם אחד, גם זה נפרדות. אבל יש את הדבר שהוא לא מוגדר, ש... גם שאמרת שהוא לא מוגדר, זה גם נפרדות, כי אמרת שהוא לא מוגדר. ברגע שאני מדברת עליו, אבל בהוויה עצמה... זה גם נפרדות, כי את לא בהפך. לא משנה, כל דבר זה נפרדות. השאלה היא באיזה נפרדות אתה, האם אתה בנפרדות... מדברת עליו, אבל בהוויה עצמה... זה גם נפרדות, כי את לא בהפך. לא משנה, כל דבר זה נפרדות. השאלה היא באיזה נפרדות אתה, האם אתה בנפרדות רגילה או אתה בנפרדות שמכילה בתוך עוד דברים. אתה יכול גם לאחדות לקרוא נפרדות. בכל מקרה, הרעיון לגבי היש והתודעה והאם, שכאילו התודעה של היש הוא האם. זאת אומרת, הכוח שמניע את העולם זה האם, הכלום. ההוויה שמהווה את העולם. עכשיו, דרך אגב, אפשר לעשות הפוך. כי אפשר להגיד, לא התודעה, לא המוח מחליט לאדם מה לעשות, מה אפשר להגיד? לא להגיד, התודעה מחליטה למוח, המוח מחליט לגוף. בסדר, אפשר להגיד הפוך בכלל, למרות שזה לא ישמע הגיוני, אבל אפשר להגיד הפוך, אפשר להגיד לא. הגוף יש לו ישות עצמאית שהוא מחליט מה לעשות, וכשהוא מחליט מה לעשות, אז אתה חווה את זה בתודעה. מי מחליט, דוגמה, נגיד, פעם ראיתי מישהו לוקח כיסא לשבת עליו, אמרתי לו, שאלת את הכיסא רשות? אז מה זאת אומרת לשאול את הכיסא רשות? ואז דיברנו על העניין, אז אמרתי לו, אתה יודע, הוא אומר, לא, אני יכול להחליט לכיסא מה יהיה. אמרתי לו, אולי זה הפוך, אולי הכיסא מחליט מה יהיה. הוא רוצה עכשיו שתשב עליו, אז תשב עליו. מי אמר שאתה מחליט אם לשבת עליו? אולי הוא מחליט אם תשב עליו. ואת, הכיסא אומר, אני רוצה שהוא יישב עליי, ואז אתה יושב. איך אתה יכול לדעת שלו? יש לו מן הסתם גם כן תודעה של ה... איך אתה יכול לדעת שלו? הרי מה בן אדם אומר? אני אומר, אני יכול עכשיו לשלוט בדומם. אולי הדומם שולט בך, אולי הוא מחליט מה אתה תעשה. למה? כי הוא לא מדבר איתך? זה שאולי לא בא לה לדבר איתך. אולי הם מדברים ביניהם, ורק אתה לא מבין את השפה שלהם. דרך אגב, ילדים קטנים, אין אצלם את ההבדל בין דומם למדבר. מבחינתם, לכיסא יש רגשות. אולי אל תרביץ לכיסא זה כואב לו, מבחינתו זה הגיוני לגמרי. רק ברגע שהוא נהיה חכם, עוד פעם במרכאות, אומר, לא, מה זאת אומרת? הכיסא לא יודע. אתה בן אדם, אתה מבין, כן. באמת, אתה מאוד שונה מכיסא, האטומים שלך ושלו מאוד שונים. ואת התודעה שלך ושלו ממש רואים את ההבדל. הרי מה הקטע? הרי מה ההבדל בינך לבין דומם? מצד החומר אין הבדל, שניכם עושים אותו חומר. עכשיו, מצד התודעה גם אין הבדל. למה אין הבדל? כי גם את התודעה שלך, אתה אומר, לא, אנחנו לא רואים ש... אם יש רק חומר, אז אין הבדל בינך לבין דומם. אין שום הבדל. עכשיו, אם יש גם תודעה, אז את התודעה שלך לא רואים, נכון? אז גם, אולי גם את התודעה של השולחן לא רואים. ואתה אומר, לא, אבל אני עושה פעולות. אם אני עושה פעולות, יש לי תודעה. זאת אומרת, שאם עכשיו השולחן נעזז, זה אומר שיש לו תודעה? מה? מי מחליט איפה הגבול שבין יש תודעה לבין אין תודעה? מי מחליט? מה, בגלל שמישהו החליט לעמוד כל היום, זה אומר שאין לו תודעה? נגיד, עושה בן אדם נולד, והוא נגיד נולד משותק. עכשיו הוא כל חייו שוכב במיטה עד שהוא מת, אז מה זה אומר שאין לו תודעה? למה כי הוא לא זז? ואם הוא מתחיל לזוז קצת, יש לו תודעה? מי מחליט איפה נולד? תינוק שנולד, יש לו תודעה? הוא כמו דומם, מה הוא עושה? הוא שוכב, רק צורח, רק עושה רעשי, מה הוא עושה? הוא לא מפתח שום דבר, לא אומר שום דבר, אז הוא דומם? מצד אמת אין הבדל בין דומם לבין אדם, זה אותו דבר, רק אחד ככה ואחד ככה, אין הבדל. יש דבר אחר שמבטא את עצמו פעם בצורה כזאת, פעם בצורה כזאת. מצד האמת, אנשים לא אמרו לשמוע את זה, אבל מצד האמת אין הבדל בינך לבין חתיכת זבל, בין פח אשפה. עכשיו אני אתן בקונטרה, אבל אין הבדל בין פח אשפה לבין אלוהים. מה זאת אומרת? הרי בסופו של דבר זה דבר אחד. מה ההבדל? יש דבר אחד שפעם אחת הוא מתבטא ככה, פעם אחת הוא מתבטא ככה, אין הבדל. ומצד האמת זה בכלל אחד עם השורש שלו. אין הבדל, אנשים נלחצים מזה, אבל אין הבדל. אני גיליתי שאני צ'וק. אין הבדל, אנשים לוקחים את עצמם יותר בידי ברצינות. עכשיו בואו נחזור לסיפור... לסיפור הימי הולדת. מה קורה בימי הולדת? עכשיו, אנשים החליטו שהתכלית של החיים זה לחיות. אז הם סובלים, כמו מפחדים למות, למרות שיש פה טיפשות רצינית. כי אתה מראש יודע שתמות, אז מה אתה כל כך מפחד? מישהו לאחרונה... למה? אני גיליתי היום שאני לא אמות.
עוד יותר טוב, זה מה אתה... עוד יותר טוב. אם גילית שאתה לא תמות, אז בכלל מה... יש כאלה שמפעשים מזה, אבל בסדר. בסדר. כי הוא רוצה למות, הוא לא יכול. לא, אתה אמרת לי היום שבעצם... כי זה הכל נצחי, נכון. אלוהים נגיד לא יכול להתאבד, מה הוא יכול לעשות? כלום. למרות שאתה יכול להגיד שבריאת העולם זה ההתאבדות של אלוהים. אלוהים לא רצה להיות קיים, הוא אמר טוב, בוא נצמצם את עצמי, בוא נעלים את עצמי, בוא נברא עולם. בפרספקטיבה מסוימת זה נכון, כי הוא הסתיר את עצמו כביכול. רק בעצם הגוף הגשמי פשוט נרקב. כל מה שקיים קיים, אתה יכול רק לשנות את הצורה שלו. יכול להיות שיום אחד אתה לא תדע, יכול להיות שבעוד אלפית השנייה אתה לא תדע שאתה קיים. ואין לך שום, אתה לא יכול לבטח את עצמך, אין לך תעודת ביטוח לזה. אף אחד לא יכול לבטח אותך או את עצמו שהוא ימשיך להיות קיים. לא על חיים, אף אחד לא יכול להבטיח שהוא יחיה. אתה יכול להגיע למצב הכרה שאתה לא יודע שאתה קיים? קודם כל, אם שאלת, אז כן. למה? כי זה קיים, אפשרות כזאת. אם יש יודע, אז יש לא יודע. קיים, למה לא? עכשיו, אתה יכול להגיד, האם אתה יכול לדעת ולא לדעת בו זמנית? ואם שאלת גם כן כן. כמו בעליזה בארץ הקלות, אתה יכול להיות קיים ולא קיים. היא לא באמת ברמת התודעה הזאת. אבל בואו נחזור עוד פעם, לא, כי לאחרונה נגיד מישהו, דיברנו על איזה מישהו שביקש נדבות לילדים. אז אמרנו, לא, אוקיי, ומה, למה אתה צריך תרומה? הוא אומר, כדי שיהיה למה לאכול. אמרתי, למה אתה צריך שהם יוכלו? מה העניין? מה חשוב לך שהם יוכלו? מה זאת אומרת, יוכלו שלא ימותו? אמרתי לה, אני מבטיח לך שהם מותו בכל מקרה. כאילו, מה, ועכשיו, מה העניין? עוד פעם, גם אני שאני אוכל, אני רעב, אני אוכל כדי לא למות. אבל אני יודע שאני אמות. זה לא שאני באמת חושב שאם אני אוכל, אני לא אמות. נראית, לכן, גם אם לא יהיה לי אוכל, אני לא אלחץ מזה שאני הולך למות. כי מראש, גם כשאכלתי, ידעתי שאני הולך למות. נראית, אם אני... יבוא בני אדם ויגידו שאין לך רגשות. מה זה אין לך רגשות? קודם כל, כי כל המתבקר, אין לי רגשות. אז לך יש רגשות ואתה סובל, וכמו שמישהו בגיהנום יגיד אתה לא סובל כמונו, בסדר, לא סובל כמוכם, עוד יותר טוב. אבל זה לא נכון, קודם כל נכון, נניח שאין רגשות, קודם כל תמיד נניח שכן, אז מה הבעיה? לא, אין רגשות, אין רגשות, אבל היא טוב. אבל העניין הוא פה אחרת, קודם כל יש רגשות, השאלה בפרופורציה, וכמו שאני אגיד לאותו אדם, הפוך, לך אין רגשות, כי אתה לא מסוגל להבין שגם המוות זה טוב. לך אין רגשות, כי לי יש רגשות, אני גם אוכל. זה שאני רוצה שיתחדד לי. אני גם אוכל כדי לא למות, אבל גם וגם בו זמנית אני אוהב את המוות כמו שאני אוהב את החיים. גם וגם. זה לא שאין רגשות. עד הרבה יש טווח רגשי יותר גדול. אתה גם יכול להזדהות עם הרגש שאומר אני רוצה לחיות, ואם מישהו רעב אני אביא לו לאכול כדי לחיות. אבל גם מצד שני, אתה לא חסר רגשות ואומר לא, רק לחיות זה טוב. אתה לא חסר רגשות. הפוך, בנאדם שחושב שרק לחיות זה טוב, הוא חסר רגשות. מה אתה מזלזל כל כך במוות? אבל, כי זה רק שינוי צורה. אבל בנאדם שיש לו רגשות, הוא יודע לאהוב גם את הצד השני. להכין בתוכו גם את המוות וגם את ה... כן, זה מציאות אחת, זה מציאות אחת, זה לא שונה, המציאות הוא אותו מציאות. כל ההפכים. כן, להכין את הסבל גם, את הריב של אנשים. זאת אומרת, הבן אדם בעצם מסכן בזה שהוא כביכול... מצמצם את עצמו. לילדים אין מה לאכול, אז הוא כביכול חווה את הסבל שלהם, שהוא לא יכול בעצם להכיל את הסבל שלהם. נכון, שהוא לא מסוגל להבין שגם הסבל זה טוב, שהוא לא מסוגל להבין שבעצם אין סבל. הוא גם חווה את זה על עצמו, אתה צודק, הוא חווה את זה. הוא כביכול חווה את הסבל. אחד הדברים שהכי מלחיצים אנשים, לדוגמה, נגיד שהעולם שלנו לא יחרב. עכשיו, אנשים, נגיד שאומרים שהעולם לא יחרב, הם טיפשים. למה? סתם, בביטוי, אנחנו לא רוצים שהעולם יחרב. בוא נציל את העולם. עכשיו, יש פה קטע של טיפשות, כי כשהוא אומר את המילה עולם, הוא באמת חושב שכדור הארץ זה העולם. כדור הארץ זה לא העולם. גם אם לא יהיה כדור הארץ, עדיין העולם יהיה קיים. אם אתה עכשיו תלך למפת הכוכבים, לא רק שאתה לא... כאילו, אם עכשיו תסתכל, תעשה זום אאוט ליקום שלנו, תסתכל בחוץ. אתה רואה רק צד אחד שלו. אתה לא תראה את כדור הארץ בכלל. עכשיו, לא רק שלא תראה את כדור הארץ, קודם כל לא תראה את כדור הארץ, קודם כל לא תראה את עצמך, אחר כך לא תראה את כדור הארץ, אחר כך לא תראה את, את המערכת השמש, ואחר כך לא תראה את הגלקסיה שלנו, ואחר כך לא תראה את הצביר כוכבים שלנו. זאת אומרת, בסופו של דבר, אנחנו פחות מכלום בכלל בכל הבלגן הזה. אנשים כל כך נלחצים רק שכדור הארץ לא יחרב.
לא יחרב, אז נגיד שהוא יחרב, אז לא, בכל מקרה במפה לא יראו שום שינוי. כי זה פחות מכלום היקום שלנו, כאילו, הכדור שלנו, מה זה? כאילו זה לא... שהם נלחצים, נלחצים. נותנים לזה חשיבות, כן, אנחנו קטנים. בדיוק מאותו סיבה שנותנים חשיבות לימי הולדת. מה מחזר פעם לסיפור הימי הולדת? אז בקיצור, אנשים, ורק שתראה איך, רק שתראו איך הכל מתחבר, הכל מתחבר, הכל מתחבר. עכשיו, מה קורה בעצם? בימי הולדת אנשים החליטו שתכלית החיים זה החיים. ככה החליטו. ואז שילד נולד, כולם שמחים, הנה עוד אחד נולד, ונולד ונולד. למרות שאמרתי שמהצד השני יכול להיות שמהצד של המוות, אם נסתכל על זה מהצד של המוות, עוד אחד מת לנו. עוד אחד עזב אותנו. כולם שמחים, הנה עוד אחד נולד, ונולד ונולד. למרות שאמרתי שמהצד השני יכול להיות שמהצד של המוות, אם נסתכל על זה מהצד של המוות, עוד אחד מת לנו. עוד אחד עזב אותנו. מהצד ההפוך של הבלי גוף, של האין צורת חיים, לאו דווקא פואנטה של יש גוף על גוף, כאילו יש לנו מוות וחיים, כאילו יש לנו מחזוריות, מוות חיים, מוות חיים, מוות חיים. אז אתה יכול, כאילו, אז אתה יכול להגיד שזה לידה, שהוא חי זה לידה, ואתה יכול להגיד לא, זה מוות, כאילו הוא מת ביחס למוות. זאת אומרת, אתה יכול להגיד הפוך, אתה יכול להגיד שכשהוא נולד הוא בעצם מת מהמוות, וכשהוא ימות הוא בעצם נולד אל המוות. זה הפוך בכלל. בכל מקרה, כשבאדם נולד, אנשים כאילו מאוד שמחים שהוא נולד. ועכשיו, בגלל שהם שמחים שהוא נולד, מבחינתם, הם רואים את זה כהישג. לכן בעצם הם חוגגים לו, שאומרים, הופ הופ טרללה, גדלת בשנה. למה? כאילו אומרים, וואלה, איך הצלחת? כי בעצם חווים כהישג. בעצם הרעיון של הימי הולדת, זה בעצם ההישגיות. כי מאחר שתכלית החיים זה לחיות. אז אם הצלחת לחיות, הצלחת לשרוד פה עוד שנה בגיהנום איתנו, למרות שגם בצד השני זה גיהנום, זה לא משנה, אתם שאתה קיים זה גיהנום. אלא אם כן נמדיש הכל אחד, שאז זה לא גיהנום. אבל בעיקרון, כאילו, מאחר שמתייחסים לעניין של החיים כאל הישג גדול, לכן כאילו חוגגים לך את היום הולדת. כאילו, וואלה, איך הוא הצליח לחיות עוד שנה? אבל זה לא משמעותי עכשיו. עכשיו, הקטע שאין שום תכלית אחרת, מה הוא יגיד? עכשיו, למה בן אדם קם בבוקר לעבוד? בשביל לחיות, למה הוא אוכל? הרי אם בן אדם לא היה, אם בן אדם אומר לא אכפת לי לחיות על עמוד, הוא לא מתאמץ כל כך הרבה. זאת אומרת, כל המאמצים שלו, עכשיו, באמת, מצד האמת, בן אדם צריך ליהנות ממה שהוא עושה. בן אדם צריך, אם בן אדם נהנה מכל דבר ודבר, אז הוא לא מתאמץ כדי לחיות. הלחיות זה רק תירוץ למה ליהנות. בן אדם צריך שתהיה לו, נגיד שבן אדם רוצה לשחק משחק, אוקיי? הוא צריך להמציא סיבה. בוא נמציא את הסיבה. אז בעצם המהות החיים צריכה להשתנות מלחיות בשביל לחיות, אבל לחיות בשביל ליהנות. קודם כל נכון, אבל אני אומר, גם המטרה לחיות... לא ליהנות בשביל לחיות. תראה, בן אדם לדוגמה נגיד, נגיד לדוגמה בן אדם נגיד רוצה לנשום אוויר, ללכת בערב לנשום אוויר, אז מה הוא אומר? הוא אומר, בוא נקפוץ למישהו, למרות שמה שהוא מחפש זה לא את המישהו, הוא מחפש את הללכת בדרך, נכון? הרבה פעמים כאילו זה קורה. שהוא לא אכפת לו מהמישהו, הוא אומר כאילו אני רק בא לי ללכת, ולא בא לי ללכת סתם, בוא נלך למישהו. בוא נקפוץ לאיזה מישהו בעצם. ומה בעצם קרה פה? הוא הציב מטרה בשביל הדרך. זאת אומרת, המטרה היא משרתת את הדרך. ההנאה היא בדרך, היא לא במטרה. עכשיו אותו דבר פה, המטרה של החיים... המטרה לחיות זה רק בשביל הדרך. כדי שתוכל ליהנות מההרפתקאות של החיים, אז בוא תגיד שלחיות זה טוב. הוטבע בך הרצון לחיות, אבל תיקח אותו בפרופורציה. כאילו תבין שהוא רצון שבכל מקרה יום אחד ייגמר, ותיקח אותו בפרופורציה. והסיבה שאתה ממשיך לחיות, אתה רוצה לחיות, זה לא בשביל לחיות, כי אם זה בשביל לחיות זה לא משנה, גם בסוף אתה מת בכל מקרה. הקטע הוא שאת אומר, טוב לי מההרפתקאות של החיים, ואני מציב מטרה לחיות כדי שבעצם יהיה לי את האינטראקציה, כי אם לא יהיה שום מטרה, לא יהיה לך שום אינטראקציה, זה לא משנה, אתה מבין? כאילו, חייבת שתהיה איזו מטרה כלשהי, ואני צריך שתהיה לו מטרה, נגיד אחרי שהצבת מטרה לחיות, עכשיו אתה צריך להציב מטרה אחרת, כדי שיהיה לך איזה משחק, איזו אינטראקציה, צריך שתהיה איזו מטרה. אז אתה מציב את המטרה, לא למען המטרה, אתה מציב את המטרה, אתה לא עובד כדי לחיות. אתה אומר שאתה רוצה לחיות כדי לעבוד, הפוך בכלל. אנשים עובדים, אוכלים, שותים, מתאמצים, סובלים כדי לחיות. צריך להיות הפוך. אתה רוצה כי הם רוצים לחיות, זה צריך להיות הפוך. אני רוצה לחיות כדי לסבול, לעבוד, לאכול, לשתות, הפוך בכלל.
כי אם אני לא ארצה לחיות, לא יהיה לי את כל הפעולות, את כל השבעים שנה האלה, את כל הסרט הזה. אז אני רוצה לחיות, ובגלל שאני רוצה לחיות, כאילו, למה אני רוצה לחיות? כדי שיהיה לי את כל הדברים שמשרתים את המטרה. מה הובן? מה את הבנת? שהאדם בעצם, שזה, כן רציתי לשאול על זה עכשיו, אתה אומר, הציב מטרה את החיים עצמם ולא את הדרך. הדרך היא בעצם צריכה להיות ההנאה, לא המטרה כחיים, אוקיי? עכשיו כל מה שקורה לי... למה לא? למה לא? למה? אולי חיים זה מטרה. ברגע שאתה חי את המטרה, אתה לא נהנה בכלל מכל רגע, כי אתה חי את המטרה. ברגע שאתה חי, אז אתה חי. אתה חי בשביל לחיות, אתה פשוט כאילו נהנה מכל רגע, כי אתה חי בשביל לחיות. אתה מתכוון להגיד, אתה מתכוון שאתה נהנה מעצם הדבר, לא שאתה חי בשביל לחיות, אתה נהנה מעצם ההוויה, לא מעצם התכלית. אתה לא ממוקד בתכלית. יש מטרה, אתה סובל, כי אתה בעצם חי את המטרה. אבל אף על פי כן צריך מטרה, למה? כי אם לא יהיה מטרה, לא יהיה לך גם דרך. כן. אבל הקטע פה שהמטרה... היא כדי לשרת את הדרך, לא הדרך בשביל המטרה. כן. בעולם שלנו הדרך היא כדי להשיג מטרה. כן. בעולם של החיים הטובים, המטרה היא כדי שיהיה לך דרך. זה הפוך. ואז זה מטרה בכלל משמעות. כי זה לא משנה באמת. לא משנה אם תגיע או לא תגיע. מה שמשנה זה הדרך. כן. סתם, כאילו, שתראה, כאילו שיש לך מטרה שהוא... זה כמו, כאילו... אתה רוצה להמציא משחק. אתה יכול להמציא משחק. זה כמו איזה חוט שמושך אותך כזה? אבל בתכלס כאילו החוט עצמו אין לו משמעות. זה לא שווה, כן. כן. זה שאתה כביכול משהו סוחב אותך קדימה, ואתה בעצם נהנה מהדרך שאתה חי בה, זה המטרה. אז אתה יכול לבחור כל מטרה שהיא. כן. המטרה היא זה להיות בחוסר מטרה. עכשיו, כן. כשאתה אומר האדם... מה זאת אומרת? רגע, תסבירי. שלא תהיה מטרה בכלל, כאילו המטרה היא חוסר מטרה, כי אם יש לי מטרה, אני תמיד אחשוב רק על המטרה, אני לא אשים לב לדרך ולהנאה מהדרך, מכל צעד וצעד או כל מיקום או אינטראקציה שיש לי, אני רק המטרה. עכשיו כשאין לי מטרה במרכאות, כן, אתה אומר, כי כן צריך להציב מטרה בשביל... אתה יכול לבחור להציב מטרה. לבחור לעצמי, כן. שהכל טוב לך, אתה בוחר. אבל היא לא המשמעות האמיתית. איך זה עובד? כשאתה נמצא בעולם שכולו טוב, עכשיו אתה בוחר, אתה אומר, בוא נגיד שזה טוב וזה רע בשביל המשחק. קודם כל יש אחדות, אחר כך יש נפרדות. זאת אומרת, יש את שני הצדדים האמת, זה לא קודם כל, זה יכול להגיד אולי הפוך, יש נפרדות ואחר כך יש אחדות. אתה לא איך מסתכלים. בכל מקרה, אנחנו פשוט יש גם וגם. מצד אחד יש טוב ורע, ומצד שני זה אחד. עכשיו, כשאתה מסתכל על זה מהכיוון של האחד, אז זה משחק. אתה יכול, אם אתה מסתכל על זה מהכיוון של הנפרדות, אז אתה רוצה לברוח אל האחדות. אם אתה קודם כל אם אתה קודם כל חווה את העולם הזה כרציני, כממשי, טוב, רע, רע, טוב, אז כל מה שאתה מייחל אליו זה לברוח מכאן, לברוח לאחדות. אז אתה מחפש דברים בשביל לברוח. אתה מחפש מטרות בשביל לברוח אליהם. זה אף פעם אתה לא מצליח. כי אולי בתוך המטרה, שם אתה תהנה. נכון, כשתגיע למטרה, אני מחפש מטרה. וזה אף פעם גם לא עובד לך. נכון, כי תמיד מחפשים עוד מטרה. למה תמיד מחפשים עוד מטרה? כי אתה אף פעם לא מגיע לך שאתה רוצה. אתה לא מגיע לתכלית. עכשיו, אבל אם אתה מסתכל על זה הפוך, אם אתה אומר קודם כל לכל אחד, שאז ממילא אין שום מטרה, כי אם הכל אחד והכל טוב, אז אין שום מטרה. כן, ועכשיו נשים מטרה... עכשיו סתם, יאללה, בוא שואלים אותי, נגיד שזה טוב וזה רע, ויאללה, בוא נכבוש את המטרה. הפוך בכלל. וכשאתה אומר שהאדם... שזה אומר שבאדם צריך לשקר. זה כן, יש בזה משהו. כי אם הכל טוב, אתה צריך לשקר כדי להגיד שזה טוב וזה רע. יש בזה משהו. בזכות השקר יש לנו משחק, כי אם היה רק אמת, וכולם, נגיד אם היה רק אמת וכולם היו חכמים והוא תמיד מבינים את המציאות, אז זה כבר לא היה מעניין, כי כולם מבינים שהכל טוב תמיד, כולם היו מסכימים, וכולם היו בשום משחק. לכן יש שקר וטיפשות. אתה אומר שיש לך מטרה, אבל לא ממש אכפת לך, זה שקר. השאלה היא רק באיזה עוצמה אתה חווה את זה, זאת השאלה. השאלה היא רק מה... סתם, השאלה היא ש... זה נכון, השאלה היא רק... השאלה היא עד כמה בן אדם חווה את זה בכל מצב.
רק יכול להגיד, טוב, בדברים כאלה לא אכפת לי, אבל בזה ובזה מאוד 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 אכפת לי. השאלה היא, האם ההבנה הזאת של האחדות עד כמה היא ממלאת אותך? זאת אומרת, אם עכשיו, לא יודע, אני אקרא לך את הדבר הכי רע, האם גם אז תחווה את האחדות? זאת השאלה. השאלה, בסדר, אני רק אומר, צריך להתבונן, אני אומר, מה, אני, האם אני באמת חווה את האחדות הזאת באופן מוחלט, או שזה רק בדברים הקלים? עכשיו, בין כך ובין כך, בעניין הזה של ה... אז לכן בעצם הגדירו שהימי הולדת בעצם זה הישג, כי החליטו שהחיים זה תכלית. אז מאחר שהחיים זה תכלית, אז בעצם עשו הישג. עכשיו יש לנו הישג שהוא הצליח לחיות, אז חוגגים לו עוד שנה ועוד שנה ועוד שנה. אבל בסוף אומרים לו רק עד 120, אל תשאר פה יותר מדי. שחרר אותנו. עכשיו, יש סיפור שמופיע בספר, שמסופר על רבי נחמן, שום אחד הלך באיזה הלוויה, ואז הוא ראה את האנשים בוכים. אז הוא אמר... וואי, בדיוק חשבתי על הלוויות. כן, הוא ראה אנשים בוכים, אז הוא אמר... שמסופר על רבי נחמן, שום אחד הלך באיזה הלוויה, ואז הוא ראה את האנשים בוכים. אז הוא אמר... וואי, בדיוק חשבתי על הלוויות. כן, הוא ראה אנשים בוכים, אז הוא אמר, המת... מסתם הצוחק. אמר, המת הזה, זה שמת, כנראה הוא צוחק. למה הוא צוחק? כי הם כאילו אומרים, חבל שלא נשארת פה לסבול עוד קצת. מה העניין? הוא כבר השתחרר מהבלגן. אתם רואים, למה נשאר פה לסבול עוד קצת? עכשיו, האמת היא שאנשים הם צבועים, ויש פה עוד איזה עניין, שאנשים בוכים בלוויות, אהבנו אותו, איך עזבת אותנו, איך עזבת אותנו. עכשיו, אנשים הם צבועים, הם שקרנים, צבועים, למה? הם, למה אתה בוכה? כי אני אוהב אותו, כי אהבתי אותו, כי אני אוהב אותו. אתה לא אוהב אותו, אתה אוהב את עצמך בכלל, אתה בוכה כי אתה עכשיו מרגיש לבד. שאתה אגיד, נכון, אני מרגיש לבד כי אני אוהב אותו. לא, אתה, מה שמדובר, אנשים שבוכים בהלוויה, הם לא בוכים עליו בכלל, הוא מת, הוא מת, מה זה לך? מה אתה יודע מה קורה איתו עכשיו? אם, אולי הוא בכלל יותר טוב, עובדה שהוא לא חזר, אולי יותר טוב לא בכלל. תכף, למרות שיכול להיות שהוא חזר למקום אחר, אומרים, אף אחד לא חזר משם. לא נכון, כולם חזרו משם. כל מי שפה חזר משם, כל מה שקיים חוזר. כי הדברים כל הזמן משנים את הצורה שלהם. אף אחד לא חזר משם, כולם כל הזמן חוזרים. כל הדברים משתנים כל הזמן, אז כל הדברים מתהפכים כל הזמן. אבל ראינו שכשאנשים נמצאים בהלוויה, אז הם בעצם בוכים, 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 אבל מי הם בוכים? לא עליו, הם בוכים על עצמם. על זה שהם עכשיו לבד, ואין להם משמעות לחיים. יש הרבה אנשים, לדוגמה, שלא רוצים להתנחם. יש נגיד הורים שכולים שלא רוצים להתנחם. למה הם לא רוצים להתנחם? נאחזים במשמעות. כי הם מסכנים, נכון. אבל למה הם מסכנים? לא כי הבן של האמת, הם מסכנים כי הם טיפשים, כי אין להם מושג למה הם חיים. הם נמצאים פה בכדור הארץ, אין להם מושג מה הם עושים, ועכשיו כדי לסבול בשקט, כדי לסבול פחות, אז הם עוד פעם, אז הם יצרו איזה משמעות, ואז הילד שלהם זה משמעות. זאת אומרת שלקחו להם את הילד, אז הם כאילו איבדו את המשמעות. עכשיו, אז המשמעות שלהם זה הזיכרון שלו. כאילו, אם הוא ישחרר, להגיד, אוקיי, הילד מת, מת, כאילו זה חלק מהמציאות, בעצם הוא יאבד את המשמעות, להגיד, טוב, אז בשביל מה אני חי? הוא אומר, אני חי בשביל הילדים, בשביל מה אני חי? בעצם בשורה התחתונה, לגבי עוד נלך על עוד כיוון לגבי הנושא של ימי הולדת, העניין הוא שמצד אמת... קטלנו את ימי הולדת? לא, זה סתם איזה שטות, שבן אדם המציאות. זה כמו נגיד שממציאים שיום ראשון יותר טוב מיום שני. סתם המציאו, מה זה שונה? מה העניין? תראה, מי החליט שיום הולדת זה פעם בשנה? אולי יום הולדת זה פעם בחודש? פעם, כאילו, איך הוחלט שיום הולדת זה פעם בשנה? תחליט שיום הולדת זה כל חודש. נכון, תחליט גם כל רגע, אבל אז זה כבר איבד את המשמעות, זה כל הרעיון. אתה נולדת עכשיו לעוד שנייה, נולדת לעוד שנייה, נולדת לעוד שנייה. מי מחליט שזה פעם בשנה? אולי יום הולדת זה פעם ב-87 שנה. אין לזה... אנשים אומרים על היום שזה לא מזל טוב, ואז פתאום זה סתם איזה יום שזה כן מזל טוב. עכשיו, אחד הדברים הכי שטותיים זה נגיד הנושא שבן אדם אומר, טוב, לכבוד, אני לכבוד יום הולדת שלי קונה לי מתנה. עכשיו, למה הוא עוד פעם טיפש? כי אם אתה אוהב את עצמך ואתה רוצה את זה קודם, אז תקנה את זה קודם. למה אתה צריך לחכות ליום הולדת? עכשיו, אתה יכול להגיד, לא, אבל אני, אין לי תקציב, אבל לכבוד יום הולדת אני קונה. עכשיו, מה נפשך? אם אתה לפני כן, לא, אם אתה באמת לא יכול להרשות את זה לעצמך, אז למה יום הולדת יכול להרשות את זה לעצמך? ואם אתה יכול להרשות את זה לעצמך ביום הולדת, למה אתה מחכה ליום הולדת? כאילו, מה הקטע של יום הולדת? אם אתה רוצה את זה ואתה יכול להרשות את זה לעצמך, אתה צריך להיות מזוכיסט כדי להגיד, טוב, אני אחכה ליום הולדת. מה נגיד שמישהו אומר לו משהו, הוא אומר, לא, לא, ביום הולדת שלך אני אקנה לך. למה יום הולדת? מה הסיבה? מה, צריך לחכות שנה? תן לי עכשיו, למה צריך לחכות ליום הולדת? מה יש? מה המשמעות של זה?
עכשיו העניין, יש פה שורש לדבר הזה, יש פה עוד איזה נקודה להתבוננות. הנקודה היא שבני אדם, כדי ליצור משמעות לחיים, הם משקרים. שזה בסדר לשקר, אם הבנת שאתה משקר, זה בסדר לשקר. גם אני אמרתי שבן אדם, אחרי שאתה מבין שהכל טוב, עכשיו תשקר ותגיד זה טוב וזה רע. כאילו, כן צריך לשקר. גם כשאתה אומר זה טוב וזה רע, זה גם כן שקר. זה גרוע בדיוק כמו להגיד שיום הולדת זה יותר טוב מיום אחר. שניהם שקרים גורים באותו מידה. כאילו, כל נפרדות זה שקר בסופו של דבר. להגיד אני ולא אני, זה גם סוג של שקר. כל דבר זה שקר. עכשיו, בני אדם, כדי ליצור משמעות, כדי ליצור משחק, משקרים. מה הם משקרים? השאלה איך הם חווים את זה, כי אם הם חווים את זה כדי ליצור משחק, הם לא סובלים. אם הם חווים שזה באמת ככה, אז הם סובלים. אם הם כבר הופכים את השקר לאמת, אז הם סובלים. זאת אומרת, אם אתה משחק משחק ואתה זוכר שהוא משחק, אז טוב לך. אבל אם אתה משחק משחק ואתה חושב שזה אמיתי, אז אתה באמת נלחץ. עכשיו, מה שקורה שבני אדם בעצם יצרו הבדלים בין הזמנים. זאת אומרת, החליטו שהיום הזה יהיה יותר טוב מהיום הזה, שהיום הזה יותר טוב מהיום הזה, ואז הוא אומר, היום הזה אנחנו נעשה משהו מיוחד, היום הזה נעשה משהו מיוחד, את כל הסדרי זמנים, כל הסדרי משהו, היום הזה יותר טוב מהיום הזה. עכשיו מצד אמת, אין הבדל. מה ההבדל מצד המהות של יום ראשון מהמהות של יום שני? מה ההבדל? שניהם אותו יום. מבחינת הקיר יש הבדל, ויש לנו בעולם דומם, צומע, חי, מדבר, ומעל המדבר יש לנו כלום, ומתחת למדבר, ומתחת לדומם יש לנו גם כן כלום. זאת אומרת, בוא ניקח, יש לנו דומם, הכי נחות זה הדומם. מעליו הצומח, מעליו החי, בעלי חיות, מעליו המדבר, ומעליו כאילו אלוהים, ומתחת לדומם זה גם כן אלוהים. כי אלוהים הוא לפני הדומם והוא מעל המדבר. בסופו של דבר זה אותו דבר. עכשיו, אם אנחנו נסתכל, אנחנו נראה שמצד כל הדברים בעולם אין הבדל בין הזמנים. רק אצל האדם יש הבדל בין הזמנים. זאת אומרת, ככל שאתה יש לך יותר שכל, כביכול ככה יש לך יותר הבדל בין הזמנים. הדוגמה, אצל הקיר יש הבדל בין יום ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, יש את הבדל בין יום הולדת ליום הולדת, בין חג מסוים, אין אצלו הבדל. עכשיו, אצל הצמחים אין הבדל, אצל הבעלי חיים אין הבדל, הם חיים כאילו בהווה, אין להם, תקשיב, אבל היום זה יום ראשון. אין, כאילו, אין את הדברים האלה. החתול יודע להבדיל בין יום ראשון ליום שלישי? מאיפה יודע להבדיל? יודע אם יורד גשם, לא יורד גשם, אבל יודע להבדיל בין ימי השבוע? אין לו את זה. עכשיו, אבל עדיין הוא יודע להבדיל, לדוגמה, אבל בעל חיים עדיין יודע להבדיל, נגיד לדוגמה בין תופעות בטבע, נגיד לדוגמה בין שינויי מזג האוויר וכאלה. אתה יכול להגיד שבצומח מבדיל פחות, ובדומם, נגיד באדמה, היא בכל מקרה סטטית, היא לא משתנה בגלל, כביכול היא משתנה פחות מהשינויים של הזמן. זאת אומרת, ככל שיש לך פחות שכל, ככה אתה חווה פחות את הזמן. זאת אומרת, הזמן הוא בעצם השינויים שבו. וככל שיש לך פחות שכל, ככה יש פחות משמעות לזמן עבורך. עכשיו, אבל האדם הוא כאילו הישות הכי חכמה במרכאות, אז הוא חווה הכי הרבה את השינויים, לכן הוא הכי הרבה סובל. מפרספקטיבה מסוימת, האדם הוא החיה הכי נחותה בעולם. כי מי הכי סובל? הכי סובל זה האדם. מי פחות סובל ממנו? למי יש פחות רצונות? לבעלי חיים, למי יש פחות רצונות? לצמחים, למי יש פחות רצונות? לדומם. אז אתה יכול להגיד הפוך, לא, אבל הוא גם הכי נהנה. כי למי שיותר רצונות, אתה יכול להסתכל הפוך, אתה יכול להסתכל בשני הצדדים. עכשיו, בכל מקרה, אבל השלמות... אז האדם הוא הכי מסכן. נכון. כל בני האדם, הרי מה בני האדם משתחצנים? אומרים, תראה, אנחנו חיה נעלה. אנחנו יכולים לעשות דברים מתוחכמים, בעלי החיים לא יכולים. אבל כל בני האדם בעולם ביחד לא יכולים להיות רגועים לרגע אחד כמו בעל חיים. עם כל החוכמה שלהם. מרקיר. נכון. נכון. קח את כל החוכמה של כל בני האדם בעולם, בבת אחת, תרכז אותו לדבר אחד, הם עדיין לא מסוגלים להיות רגועים כמו דומם. אבל אם תרכז את כל החוכמה של בני האדם הזה, הם יהיו נורא עצפניים. יהיה מפץ הגדול, לא, בדרך כלל, ואז הם יהיו רגועים דרך אגב, כי אם המוח יתפוצץ לגמרי, אז הם יהיו רגועים. לכן כשמישהו שואל אותי, כאילו מי אני וזה, אני אומר, אני הכי טיפש בעולם. אבל אז אני אומר לו, תקשיב, אבל אתה עם כל החוכמה שלך לא יכול להיות טיפש כמוני. קח את כל החוכמה שלך, נראה אותך נהיה טיפש כמוני, אתה לא יכול. עכשיו, בכל מקרה, לגבי נושא הזמנים, עכשיו, מצד שני, אם אנחנו נסתכל, יש פה גם תהליך הפוך, כי איך אמרנו? אמרנו, יש נקודה שהיא מתחברת, ואז היא עוד פעם חוזרת לנקודה. יש פה, בעניין של האדם, יש פה גם תהליך הפוך. מה זאת אומרת יש תהליך הפוך? שמצד אחד, ככל שיש לך יותר תודעה, אתה יותר חווה זמן, אבל מצד שני, ככל שיש לך עוד יותר תודעה, אתה חווה פחות זמן.
כי ככל שאתה יותר חכם, אתה עושה דברים יותר יציבים, שיש בהם פחות שינויים, ואז אתה עוד פעם פחות חווה זמן. ככל שיש לך יותר יכולות, כי נגיד ניקח את המדבר, את הדרגה הכי גבוהה של המדבר, האדם חווה זמן. עכשיו נגיד ילד לא חווה זמן, כאילו חווה פחות זמן, כי הוא עדיין תינוק, הוא עוד לא יודע להפדיל בנפני לאחרי וזה, הוא עוד לא זה. ככל שאתה מתבגר, אתה חווה יותר זמן. אבל ככל שאתה מתפתח ביכולות שלך, ככל שכמות היכולות שלך גדלה, ככה אתה עוד פעם הולך למקום שבו מתחילים לא לחוות זמן. זאת אומרת, כי אם אתה מגדיל, לדוגמה, נגיד לגבי נושא של מהירות האור, ככל שאתה נע יותר מהר, הזמן מתקצר מבחינה פיזיקלית. זאת אומרת, אם הכוח, מה שאומר, שאם הכוח שלך יהיה בלתי מוגבל, אז לא יהיה אצלך זמן בכלל. מבחינה מדעית. אם אתה זרד, אם אתה נע יותר מהר, הזמן מתקצר אצלך. זאת אומרת שאם יהיה לך כוח בלתי מוגבל ותוכל לנוע במהירות אינסופית, לא יהיה אצלך זמן. כי אתה תהיה בכל הזמן כולו בבת אחת, אז ממילא אין לך זמן. אבל מה שאני בא להגיד, שיש פה כאילו תהליך של, אם אתה לא יכול לנוע בכלל, מי לא יכול לנוע בכלל? מי שלא נמצא בשום מקום. אז ממילא גם, אם אתה לא יכול לנוע בכלל, מי לא יכול לנוע בכלל? מי שלא נמצא בשום מקום. אז במילא גם אין לו זמן, כי אם הוא לא נמצא בשום מקום, גם אין לו זמן. מה הקצה של הלא לנוע? מה זה לנוע? לנוע פירושו להיות במקומות. עכשיו, מי הכי לא יכול לנוע? מי שנמצא במקום אחד ולא יכול לזוז. אבל מי עוד יותר לא יכול לנוע? מי שלא נמצא בשום מקום, הוא אפילו לא יכול, כי הוא אפילו לא יכול להיות בשום נקודה בציר המקום. הוא כל כך לא יכול לנוע, שהוא לא יכול להיות בשום נקודה בציר המקום, דיינו, הוא איננו. זאת אומרת, מישהו שהוא איננו, שהוא לא נמצא בתוך ציר המקום בכלל, הוא לא, הוא, היכולת שלו לנוע, באופן מוחלט הוא לא יכול לזוז, זאת אומרת, הוא לא נמצא בשום מקום, אז גם אין לו זמן, כי אם הוא לא בתוך מקום, הוא גם לא בתוך זמן. אבל עכשיו נלך לצד ההפוך. ואם הוא יכול לנוע במהירות אינסופית, דיינו, הוא יכול להיות בכל המקומות בו זמנית, אז במילה גם כן אין לו זמן. כי אם הוא בכל המקומות בו זמנית, במילה עוד פעם אין לו מקום, אז עוד פעם אין לו זמן. נראית, יש פה עוד פעם את התהליך של נראית, וככל שהשכל, מה שאני בא להגיד, ככל שהשכל של האדם גדל, ככל שהיכולות שלו גדלות, ככה עוד פעם פחות חווה שינויים של זמן. הוא ממלא יותר את המקום במרכאות. השכל שלו ממלא יותר דברים. השכל מלא יותר. מלא יותר בדברים פנימיים. מה הכוונה? הכוונה היא שחוויית הזמן נוצרת מהשינויים, אתה חווה שינויים. אבל ככל שאתה יותר מתבגר מבחינה תודעתית, ככה בעצם אתה פחות חווה את השינויים שבחוץ, ואתה יותר פחות חווה את השינויים בעצם. זה יותר תלוי בך מבפנים. עד שאתה מגיע לשקט כל כך גדול, שבו אתה לא חווה שום דבר. ואז אתה בכלל לא חווה זמן. ואני אחדד את זה עוד יותר. כשבן אדם אומר את המילה אני, הוא חווה זמן. למה? כי כשאתה אומר אני, אם למילה אני יש משמעות, זאת אומרת שיש אני ולא אני. כדי שיהיה משמעות למילה אני, צריך שיהיה משמעות גם ללא אני. וכשאתה אומר את המילה אני, כשאתה אומר את המילה אני, אתה בעצם חווה זמן. כי כשאמרת את המילה אני, אם חווית משמעות למילה אני, זה בעצם על ידי זה שחווית גם את הלא אני. אז חווית אני לא אני, אני לא אני, אני לא אני. אם נגיד לא היית חווה זמן, אז לא היית יכול לחוות גם אני וגם לא אני. כאילו, כדי שיהיה אני ולא אני, צריך שני רגעים. אם נגיד היה רק רגע אחד, והיית חווה רק אני, או רק לא אני, לא היה לזה משמעות. אם היה רק רגע אחד של מציאות, לא היית יכול להגיד זה לא אני, או זה אני. כי אין אני ולא אני, אין למה להשוות. כדי שתוכל להגיד אני ולא אני, ולייחס משמעות לכך, לשם כך צריך זמן. אתה צריך לחוות זמן. לכן בעצם זה שהאדם קיים, הוא חווה זמן. כשאתה אומר את המילה אני, אתה חווה זמן. אם למילה אני יש משמעות עבורך. זה גם מקום. כי מקום זה גם מקום תודעתי. כשאתה אומר את המילה אני, אתה חווה מקום. כי אתה חווה יש אני ולא אני. זה מקום. יש מקום של אני ומקום של לא אני. ואם אתה לא היית חווה מקום, אז היית חווה, אם לא היה לך מקום, אז ממילה לא היה נגיד אני ולא אני. כי יש רק אני, או רק לא אני. בכל מקרה, בשורה התחתונה, ככל ש... מה אמרתי? אמרתי, בהתחלה בן אדם מושפע מהדברים שבחוץ. ואז הוא חווה הרבה זמן. ואז לאט, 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 הוא מתחיל להבין שזה הכל בתוכו. אז הוא חווה פחות את השינויים שבחוץ. עד שבסופו של דבר, הוא גם לא חווה את האני שלו, ואז הוא לא חווה שום זמן. כי איך שאמרנו גם פעם, האין זמן הוא לפני האני. האין זמן
זה הכלום, ולפני האני והלא אני זה גם כן הכלום. זאת אומרת שזה מתחבר, כי אם אמרנו שיש דומם, צומע, חי, מדבר, מה אמרנו? אמרנו יש אלוהים, יש דומם, צומע, חי, מדבר, אז בתוך המדבר עכשיו יש את הדרגה של השכל, עד שהשכל שלך כל כך גדול, שאתה עוד פעם, שאתה עוד פעם חווה את האין אני, ואז אתה עוד פעם חווה את הכלום ואת האין זמן. שזה יפהפה, שאתה רואה שזה כאילו מעגל סגור, שלכל צד שלא תלך, אם תלך עד הסוף, תגיע לאותה נקודה. אם תצליח לנוע במהירות אינסופית, תצא מחוץ למקום ולזמן. ואם תצליח לא לנוע בכלל, דהיינו לא להיות קיים בתוך המקום ובזמן, אז גם עוד פעם תגיע לאין מקום. הבנו? כן. משהו על ימי הולדת להוסיף? תובנה? משהו? טוב, בכל זאת? מזל טוב לכל מי שיש. נא, עכשיו איך זה מתחבר לעניין של הזיקוקי דינור של של בשמיים, מה שדיברנו על הנושא של הקסמים. כן, אבל איך זה מתחבר? זה מתחבר כי מצד האמת בכל רגע יש יום הולדת, יש יום הולדת של בריאת העולם. הכל זה קסם, כל רגע. בעצם זה שאני קיים עכשיו זה הפלא ופלא, כי בעצם זה שקיים משהו זה כביכול פלא, למרות שאני רגיל, למה בעיקרון זה פלא, למה? כי אתה מבין בשכל שלך שזה גם אחד וגם שתיים בו זמנית, זה לא הגיוני, אבל בכל זאת זה ככה. אתה לא יכול לברוח מזה, מצד אחד יש פה אני ואתה וכו' וכו', אבל מצד שני זה גם הכל עשוי מדבר אחד, וזה בו זמנית קיים, בו זמני. זאת אומרת שהלידה היא קיימת בכל רגע מחדש. עכשיו אם בן אדם חווה את זה, הוא לא צריך ללכת לראות מטאורים בשמיים או מה שזה לא יהיה. זה לא עניין של צורך, אבל עדיין אם יש מטאורים בשמיים זה נחמד לראות את זה, גם אם נמצאים בחוויה של ה... נחמד יכול להיות נחמד, השאלה האם את אותו נחמד את חווה בכל דבר שקיים, זאת השאלה. זה מתחבר ל... בואי נגיד שאת רואה קיר, האם את חווה מולך את, את הנחמד שבן אדם רואה את הדבר המסור? זה מתחבר לשמחה קריאה ולא קריאה. אה? כי אם את אם היית מבינה את המציאות עד הסוף, אז היית אז היית מתפעלת מכל דבר באותה מידה. אולי כזה ברורה למעלה, זה אז אומר, כאילו פה למטה, אין את זה? יש מצבים תודעתיים שמתלהבים מקיר... לא, אבל באותו רמת התלהבות. לא, אבל לא, אבל... השאלה איזה כימיקלים לקחת. אבל זה גם לא צריך להשתנות, אבל זה גם לא צריך להשתנות, כי מצד האמת זה אותו, כי הפלא, הרי מה מפליא, הרי למה זה כל כך יפה, שיש לך בשמיים מטאורים, למה כוכבים נופלים, למה זה יפה, מה יפה בזה? מסיבה פשוטה. למה זה יפה? מה כל כך יפה בזה? כי זה לא משהו שאתה רואה כל יום. כן, אבל למה? יש בזה עוד משהו. אם נגיד באמצע היום היה מטאורים נופלים, זה היה מעניין? לא. כי אתה לא רואה אותם בכלל, יש לך שמש, אתה לא רואה, אתה יודע שיש חושך. ופתאום מתוך החושך המוחלט, ההפכים, בא לך אורות, רגע, מאיפה בא אורות? אבל עשרה לך שוחים, מאיפה פתאום אומרת, איזה מגניב זה. אוקיי, כאילו, כי זה דבר מיפוחו. אתה אומר, רגע, תראה איזה חושך ואיך פתאום זה בא. אם נגיד יש לך זיקוקי דינור והם צבעוניים, זה לא רק שזה בשמיים, לא רק שזה מתפוצץ, זה עוד בצבעים, זה משתנה וזה מחליף צורות. תראה איזה יפה זה. עכשיו, העניין הוא שאותו התפעלות, יש לך אותה בכל דבר. כאילו יש לך כלום מוחלט, צבע ממנו מתהווה, אין סוף צבעים וצורות וצלילים וריחות ו... כאילו זה, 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 זה השורש של ההנאה מהזיקוקים. זה מטאורים בפני עצמם. כל מה שקיים, זה, כל, זה שאתה קיים זה סוג של מטאור. כל דבר שישנו, כל דבר שקיים זה סוג של, של מפץ גדול. עכשיו, הקטע שיש כאלה שמתלהבים מניסים, אומרים, וואלה, תראה איזה נס קרה לי, תראה איזה נס קרה, שרק הטיפשים מתלהבים מניסים. למה מתלהבים מניסים? מה זה נס? נס, זאת אומרת, קרה לי משהו שלא הבנתי אותו, משהו שאי אפשר להסביר אותו. עכשיו, הטיפש שחושב שהוא יכול להסביר דברים, הוא אומר, את זה אני לא יכול להסביר. אם הוא היה חכם, הוא היה מבין שהוא לא יכול להסביר שום דבר, ואז הוא לא מתלהב ממה שהוא לא יכול להסביר. נגיד את זה עוד פעם, מה זה נס? למה בן אדם מתלהב מנס? וואלה, תראה, קרה לי משהו שאני לא יכול להסביר אותו. זה שהמים זורים למטה אני מבין. זה שהשמים זורחת עד הבוקר אני מבין. זה שאני קם אני מבין. אבל זה שפתאום קרה איזה משהו, זה אני לא מבין. תראה איזה יופי, תראה איזה נס. אבל הוא טיפש. כי גם את זה שהשמים זורחת עד הבוקר, גם את זה הוא לא מבין. רק בגלל שהוא טיפש, הוא חושב שהוא מבין, בגלל שהוא טיפש והוא חושב שהוא מבין, אז הוא מתלהב מהנס. שם נלך על הכיוון, זאת אומרת, למה הוא מתלהב מהנס? כי הוא חושב שהוא מבין דברים אחרים, למרות שגם אותם הוא לא מבין. כי גם זה שיש
זה שאתה קיים, זה, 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 זה יותר מובן לך, כאילו זה ברור לך איך אתה קיים, רק לא ברור לך איך קרה משהו. ככל שאתה מבין יותר דברים, ככה גם אתה רואה דברים יותר בצורת ניסים. אתה גם יכול ליצור ניסים. עד שאתה מגיע להשתוות המוחלטת. עכשיו אני אגיד את זה מהצד ההפוך. מה אמרתי? רק תראו את היופי שבדבר. אמרתי, למה הוא מתלהב מהנס? כי הוא טיפש. קודם כל, מה זה נס? הוא עשה הפרדה בין הדברים שהוא מבין לדברים שהוא לא מבין. אז אמרתי, למה הוא טיפש? כי גם מה שהוא חושב שהוא מבין, גם אותם הוא לא מבין. עכשיו נעשה את זה הפוך. למה הוא מתלהב בניסים? כי הוא טיפש. למה? כי יש דברים שהוא מבין, דברים שהוא לא מבין. זאת אומרת שהוא מתלהב מזה שהוא לא מבין, כי מצד האמת יש גם הסבר למה שהוא לא מבין. זאת אומרת, זה כמו שמישהו רץ לכולם, מספר, תראו איזה טיפש אני. כשמישהו הולך ברחוב ומספר, תראו איזה נס קרה לי, הוא בעצם רץ ומספר, תראו איזה טיפש אני. כי מה זה נס? נס זה משהו שאתה לא מבין אותו. אז מה אתה רץ? אתה מספר לכולם, תראו, קרה משהו שאני לא מבין אותו, תראו איזה טיפש אני. כשמישהו אומר, תראו איזה נס קרה לי, הוא בעצם אומר, תראו איזה טיפש אני. תראו איך קרה משהו שלא הבנתי למה הוא קרה. כי מצד האמת, גם מה שאתה לא מבין, זה שאתה קיים, אתה מבין, נכון? באותו מידה בדיוק גם אפשר להסביר לך למה זה קרה. זה שאתה טיפש ואתה לא מבין, זה לא אומר שזה נס. זה אומר שאתה טיפש ולא מבין. בשורה התחתונה, בסופו של דבר, אתה אמור להגיע להשתוות. שבעיניך, מה הנס הכי גדול שקרה אי פעם בחיי האנושות? בשורה התחתונה, בסופו של דבר, אתה אמור להגיע להשתוות. שבעיניך, מה הנס הכי גדול שקרה אי פעם בחיי האנושות? ההיווצרות של העולם. אין נס יותר גדול מזה. אבל מצד האמת, זה קורה בכל רגע. העולם לא נוצר לפני איקס שנים כלשהו. הזמן כולו, כל ממד הזמן כולו נוצר עכשיו. עכשיו אנחנו התחלנו את השיחה. אבל עכשיו נשתה לך הזיכרון של מה שדיברנו קודם. מה שאמרתי. איך קוראים לי? אליעד. איך אתה יודע שככה קוראים לי? אתה אמרת לי. מתי? לפני... מתישהו. חודש, כן. אבל לא. אתה עכשיו יודע איך קוראים לי, כי עכשיו נכנסה לך המחשבה שאתה יודע איך קוראים לי. כן. זה עכשיו אחד חדש, כאילו עכשיו יש עולם חדש שבו יש בני אדם שיודעים ידיעות. בן אדם שהולך ברחוב וואלה זה הבית שלי, עכשיו מישהו הכניס לך זה הבית שלך, באותו מידה יכולו להכניס לך שהבית שלך זה בית אחר. עכשיו זה מפרק לאנשים את הקשרים הרגשיים שלהם. איך אתה יכול להתקשר למשהו רגשית אם הוא רק עכשיו נוצר ורק עכשיו... שניכם נוצרתם עכשיו. שהטביעו בך את המחשבה שאתה מכיר אותו כבר 300 שנה. אבל עכשיו נוצרת בכלל, מה אתה מדבר? בעוד שנה אתה גם הולך לעזב, בעוד אלפית השנייה אתה כבר הולך לעזב אותו, זה כבר עולם חדש. תחושה או מחשבה, הטביעו את התחושה שזה נוצר... כן, אבל אתה צריך לדעת שזה רק תחושה. מה האמת? עכשיו יש כאלה שעוד פעם התלוננו. אבל מה האמת? זה באמת ככה. כי גם הזמן נוצר כרגע, לא רק העולם נוצר כרגע, גם המקום, המקום עצמו, הכל נוצר כרגע. כי זה, ולא רק שהוא, עכשיו, אם לומר שהכל נוצר כרגע זה דבר מפליא, אז עוד יותר מפליא לומר ששום דבר לא נוצר גם כרגע. כי מצד האמת, למרות שהכל כביכול נוצר מהעין, כרגע גם הכל עין, הכל גם איננו. נכון? כאילו... במקביל. נכון, ועוד יותר מפליא מזה, לא, רק עין, לא, אנחנו לא במקביל, העוד יותר מפליא שזה במקביל, אבל רק עין. צריך להבין שכמו שיש פה כיסא, ככה באותה מידה בדיוק אין פה כיסא. אבל זה לא רק גם וגם, זאת אומרת, זה גם יש וגם אין, אבל זה גם רק יש וגם רק אין. וגם וגם מוחלט. מוחלט שקורה כל הזמן באותו הזמן. אבל זה כל הדברים בו זמנית. זאת אומרת, זה גם קיים, זה גם לא קיים, זה גם רק קיים, זה גם רק לא קיים, וזה גם קיים ולא קיים. הכל הדברים בו זמנית. דבר שהוא חסר כל הגדרה, וזה גם מוגדר וגם לא מוגדר, הכל בו זמנית. וכשאתה בנקודה כזאת שאתה חווה את זה, אז אתה לצורך היום באמת. זאת אומרת באמת, כי מלא אין לך שום שאלה, אין לך בכלל שאלה, מי נמצא באמת? מי שלא שואל האם אני באמת. אתה לא יודעת האם אתה באמת או לא? אם יש לך שאלה, אתה לא באמת. מי שנמצא באמת, הדבר האחרון שמעניין אותו זה מה האמת.
הדבר שבאמת מעניין אותו זה איך אפשר לשקר שקר מעניין. הוא אומר, בוא נמתוק איזה שקר מעניין, כי מה המהות של המשחק? המהות של המשחק זה לשקר. בוא נמציא איזה שקר, נגיד שזה טוב וזה רק כדי שלא משחק מעניין. זה שקר. עכשיו, אם אתה לא נמצא באמת, אז השקר מפריע לך. אתה אומר, רגע, זה טוב וזה רע, אני סבל מזה שזה טוב וזה רע. לא, כשקר קיים, אבל הוא טוב. משחק, שקר לא קיים. הוא קיים, אבל זה, אבל אתה מבין שהוא, אבל אתה יודע את האמת. אז אם אתה באמת האמיתית, כשאתה קם בבוקר, אתה אומר, איך אפשר לשקר היום? אתה משקר, אבל אתה משקר בשלמות מוחלטת, כאילו. אתה משקר, אבל אתה יודע שזה שקר, שאז זה כבר לא שקר. כן. הרעיון הוא שבן אדם שנמצא באמת, הדבר האחרון שמעניין אותו זה האמת. בן אדם רוחני, הדבר האחרון שמעניין אותו זה רוחניות. בן אדם זה לא יותר מאשר משחק. הוא יכול לדבר על רוחניות, אבל זה לא יותר מאשר משחק. שטות מוחלטת. למה שטות מוחלטת? כי מצד האמת זה אחד בכלל. מה שייך לדבר על רוחניות אם זה בכלל אחד עם הגשמיות? מה שייך בכלל לדבר על אחדות אם זה אחד עם הנפרדות? מה בכלל שייך לדבר על משהו אם זה תמיד גם ההפך נכון? ונסכם את הדבר לגבי הנושא עם ההולדת, שמצד האמת בכל רגע בן אדם אמור לחוות את היום הולדת של היקום. יום הולדת של הקיום, יום ההולדת של ההוויה, יום הולדת של המציאות, בכל על פית השנייה. ולא רק ש... אתה לא יכול לחגוג יום הולדת כל רגע. אם אתה תחגוג יום הולדת בכל רגע, אז ממילא לא יהיה כבר שום משמעות ליום הולדת בנפרדות. גם בטעמה. כי בכל רגע אין לך זמן בכלל. כשהכל רע לך, תתרכז. כשהכל רע לך, אז אף פעם לא רע לך. למה? אם תמיד הכל רע לך באותו מידה, אז אף פעם לא רע לך. כן, טוב, אז יש משהו רצוף, אז זה כבר אין שינוי. אין לך שום רצון לטוב, אם תמיד רע לך, אתה אף פעם לא חווה תקווה. מתי רע לך? כשאתה חווה תקווה. אם תמיד רע לך, אז אתה אף פעם לא חווה תקווה. אם אתה אף פעם לא חווה תקווה, אז אף פעם לא רע לך. אז מה, אני צריך פשוט... או להפך, או להפך. אם תמיד טוב לך, לא, אז ממילא נהיה לך טוב. כן. או להפך, אם תמיד טוב לך, אז אתה, עוד פעם, אתה... כאילו בשני הצדדים זה תמיד מגיע לאותו דבר. בכל מקרה, שזה מה שמעון לגבי יום הולדת, אם אתה בכל רגע תחווה יום הולדת, אתה כמו נגיד שבן אדם אומר, אני אומר תודה. על מה אתה אומר תודה? אם באמת לך טוב, לא היית אומר תודה. אדם שפעם טוב לו, פעם רע לו, אז הוא צריך להגיד תודה. אבל אם תמיד טוב לך, על מה אתה אומר תודה? יש משפט שאומר, והסרט שאומר, love, אהבה, means you never have to say you are sorry. אהבה פירושו שלעולם לא תצטרך לומר שאתה מצטער. עכשיו, יש לזה שני פירושים, שני מחוברים. הפירוש הראשון הוא, ושני המשמעות שלהם יש את זה באותו סרט. המשמעות הראשונה, אהבה פירושו שלעולם לא תצטרך לומר שאתה מצטער. זאת אומרת, אם פגעת במישהו ואתה צריך לומר לו שאתה מצטער, אז אין ביניכם באמת אהבה אמיתית. אם לדוגמה נגיד, אתה, עכשיו אני עד נגיד דוגמה הולכת ברחוב, נתקלת בעמוד, צריכה להגיד לעצמך סליחה? לא, מה, כאילו, סליחה, מה, מה, וכן נכנס על עצמי, כאילו, מה, אני מאשימה את עצמי, נהיה את עצמי, פחות, לא, אני לא צריך להגיד סליחה, לא צריך להגיד סליחה. זאת אומרת, אם אתה צריך להגיד למישהו סליחה, זה כאילו, להגיד לו, אני כאילו מתנצל מה שקרה, כאילו, תקבל אותי, שהאהבה בינינו לא תיפגם, אז אתה אומר סליחה. אבל אם אתה לא אומר באמת סליחה לבן אדם, אתה כביכול חווה איזשהו חוסר יציבות רגשית מסוימת. באינטראקציה שלך איתו. שאתה מפחד כביכול לא לאבד את האהבה, לא לפגוע באהבה. כן, לא לפגוע באהבה. זאת אומרת שאם הייתה אהבה אמיתית, לא צריך לבקש סליחה. כן. כמו שאתה לא מבקש מעצמך סליחה, אתה לא צריך לבקש סליחה מאף אחד. עכשיו, אותו דבר גם לגבי תודה, דרך אגב. שאתה אוכל, אתה אומר לך תודה שאכלת? לא. אתה אומר תודה. יפה, כי ככל שאתה מרגיש יותר אהבה, אתה לא צריך להגיד תודה. עכשיו, זאת אומרת, לאו, אהבה פירושו שאתה לא צריך להגיד שאתה מצטער. זאת אומרת, אתה אמור לחוות... לא צריך להגיד שאתה אוהב. נכון, זה לשני הצדדים. עכשיו, ויש פה גם את הקטע ההפוך. אהבה פירושו שלא תצליח לומר שאתה מצטער. זאת אומרת, סליחה. זאת אומרת, אם פגעת במישהו, סימן שאתה לא מספיק אוהב אותו. זאת אומרת, אתה אומר, פגעת ואתה אומר, סליחה, סליחה, סליחה. אם היית אוהב אותי, לא היית צריך להגיע למצב שתגיד סליחה. כי מראש היית נזהר לא לפגוע בי. בכל מקרה, הרעיון הוא שבמוחלטות, אף אחד לא פוגע באף אחד אף פעם, ואז אף אחד לא צריך להגיד סליחה, אף פעם לא סליחה ולא תודה. שזה מתחבר, כי אם הכל רציף, והחוויה היא רציפה,
אז מה שייך להגיד סליחה, מה שייך להגיד תודה, מה שייך להגיד בבקשה? כי אתה גם לא מבקש, זאת אומרת, ואני מדבר ביחס למציאות, לבני אדם אתה יכול להגיד תודה, סליחה, בבקשה, זה חלק מהמשחק. אבל בחוויה שלך כלפי המציאות, אם אדם חווה איזה יום טוב היה לי היום, הוא מסכן. אם אדם חווה, הלוואי שהיום יהיה לי טוב, הוא מסכן. אם בן אדם אומר, חבל שהיום היה לי יום רע, הוא מסכן. עוד פעם, נגיד, מה זה נקרא? אמרנו, תודה, סליחה ובבקשה. נגיד, בן אדם כמה בוקר אומר, בבקשה שאני אצליח, הוא מסכן. כי הוא לא אוהב את המציאות מספיק. אחר כך נגיד, הוא מצליח, הוא אומר, וואלה, תודה רבה שהצלחתי. הוא מסכן, כי הוא לא באמת אוהב את המציאות מספיק. אם אתה מתוך, למה אתה צריך להגיד תודה? ואז נגיד, שהוא לא מצליח, הוא אומר, סליחה שטעיתי, יש לו את האיסור המצפון, אז הוא גם כן מסכן. נראה לו שבאהבה מוחלטת, אין תודה, אין בבקשה ואין סליחה, כי זה תמיד רציף. אז גם אין בעצם שייכות אם יש לבן אדם תחושה של הודיה פנימית, בלי שהוא יגיד לבן אדם. אז שוב פעם הפרדה, כי אם יש הודיה על אוכל שהוא אכל, על המזון בכלל שיש לו, על מקלחת, על המים, לא משנה. אז הוא מלל. אז עדיין הוא עושה הפרדות כביכול. הוא מלל, הוא מסכן. עוד פעם, אתה יכול לעשות הפרדות בשביל המשחק, אבל אמרתי את זה, שאני רואה בן אדם נהנה, אני מרחם עליו. אני אומר, תראה איזה מסכן הוא. יש לו סיבה למה הוא שמח. במקום שהוא ישמח תמיד, הוא שמח בגלל סיבה. הוא מסכן, הבן אדם הזה מסכן. אז התחושה של ההודיה הזאת צריכה להיות מגורה בעצם. נתת לי דוגמה כזאת שסיפרתי לך, חברים שנסעו לי איזה פסטיבל, אמרת לי, מסכנים. בדיוק היום, היא דיברה איתי על איזה סבל שהיא חווה עכשיו. בדיוק כאילו נתת את הדוגמה הכי טובה, כאילו נתתי לך דוגמה מישהו שכביכול אמר לי וואו איזה מדהים היה שם, ובדיוק עכשיו כאילו חווה סבל. זאת אומרת את התחושת הטוב הבן אדם צריך לחוות באופן קבוע, באופן רציף. הוא לא צריך סיבה בשביל להיות כי אחרת הוא מסכן שמח. זאת אומרת אתה לא צריך לנסוע לאיזשהו מקום בשביל להיות מאושר, מצד שני אתה גם לא צריך זאת אומרת אתה לא צריך כלום. זה מה שאתה אומר. אני אומר שאם אתה תלוי בסיבות, אתה מסכן. אתה יכול לבחור להיות תלוי בסיבות, אתה יכול לבחור לשחק, אבל אם אתה תלוי בו, אתה מסכן. אז גם תודה, סליחה ובקשה זה ביטוי לסיבות. נכון. כי תודה, סליחה ובקשה זה ביטוי לשינוי במצב הרוח שלך. זה ביטוי לסיבות, לסיבות לסבל. או לאושר. כן. ואז בעצם מה שאתה אומר, שהבנת האחדות, תביא לחוויה של אושר תמידי, שזה... מצב רגשי, לא אושר תמידי. לא, אי אפשר לקרוא לזה אושר, כי זה רציף. אושר זה כשיש סבל, אז קורא לזה אושר. אבל אם זה רצוף, אין אושר לסבל. השורה התחתונה, מי שיתבונן יבין שהיום הוא חוגג, אין לי יום הולדת ויש לי יום הולדת, וזה אותו דבר. ושיהיה לכם מזל טוב. תודה.